דלת פולימר, חריטה עדינה, מזוזה שקועה. זאת אומרת שאנחנו באים מפה, מזוזה שקועה במשקוף, ורואים את הקלף בפנים עם השין ד' י' הפנימי. דלת הזזה, חריטה עדינה, מנעול שקוע, תכף נראה מה זה, זאת הדלת, הזזה עם הדוגמה שלה. ואז יש לנו את כל הפתיחה, ברגע שזה שקוע אז אנחנו יכולים לפתוח את זה עד הסוף. זה הזזה, היא באה פה למקבל, ואז יש לנו נעילה. אז הדלת נעולה. נתחיל, דלת נפתחת. גם פה יש את החריטה כמובן, קרניז עליון. מעולה.